ברצלונה להתקפה, 6 הפרש למכבי תל אביב. אוריולה שם עבירה, ברצלונה מבקשת בלתי ספורטיבית, שופטים אולי ילכו לעמוד איתו. התייעצות בין השופטים. פסיץ' עם טענות לעבירה בלתי ספורטיבית, התייעצות של 3 השופטים עכשיו. האם ילכו למוניטור? הולכים למוניטור. החלטת שיפוט מאוד משמעותית. כן, כמובן, אם זו עבירה רגילה, זה רק 2 זריקות עונשין, זו עבירה בלתי ספורטיבית, זה 6 זריקות עונשין ועוד כדור. כן. זה בדיוק מה שברצלונה צריכה כדי לסגור את הפער. עוד מעבר, מה אתה אומר על העבירה? תראה, קודם כל, הוא נפגע בפנים, ברור שזה לא היה בכוונה, אבל לפעמים זה לא משנה, ואפשר לשרוק על זה עבירה בלתי ספורטיבית.